מכתב חגיגי. כתבה ריקי זקן. הבוקר הזה הוא בוקר נפלא, הבית הסתיו עלה. רוח בין הרים עוברת, רוח חג בעיר נושבת, את השמחה היא מפזרת. הבוקר הזה הוא בוקר נעים, בשדה עלה ניחוח חצבים, ורצים שם חגבים. הביטו בחגבים, מחצב אל חצב משתובבים. הביטו בחגבים האלו הקטנטנים, כמה הם נהנים. העלים מה יבשו, בבוא הזמן הם יתחדשו. ואתחדש גם אני בבגדי חג לבנים, אצל עץ הרימונים ופריחת הלימונים, ולשושנים בגנים. הבוקר הזה הוא בוקר חג, מלמטה עד הגג.